רבותיי, יום ראשון פרשת עקב, י"ד מנחם אב. אנחנו נמצאים בשבעת השבועות שנקראים שבעת נחמתה, להכיר את החסד של בורא העולם, לזכור שכל האומות שפגעו בנו, החל מפרעה ולשתי שבע אומות, סנחריב, אשור, בבל, יוון, רומי, סטלי, היטלר, חמינסקי, כולם קראו נפלו. אין להם זכר היום. סטלי, איזה גבתן היה, איזה רשע בלי על היה. קראו נפלו, ואנחנו קמנו בן תעודה. חשם, שאני ארץ ישראל, שאני בא שישה מיליון יהודים כנרבו, הם חוזרים לאט לאט לתורה, עריכים אותה. אפילו שיש כאלה שהם מתחלחלים, אבל תסתכל על הטוב, וראה בטוב ירושלים, צריכים להודות, שמי האמין פעם תחת המגף המסומר של קיסרי רומי, אוכל פעם לחיות. רומי הלכה, היא וקיסריה ושפתה ותרבותה ודתה, כמו נשאר כלום, שום דבר לא נשאר. אז זה צריך להגיד תודה רבה כולי.